אז הלכנו לראות הוטל טרנסילבניה, או כמו שקוראים לו רק כאן בישראל, מפלצת של מלון. מפלצת של מלון הוא סרט אנימציה שמתמקד בסיפורו של דרקולה, הרוזן המפורסם. לאחר שאיבד את אשתו מרתה, דרקולה מחליט להקים מלון מיוחד למפלצות, כדי להגן עליהם ועל ביתו מייביס מפני בני האנוש. ליום הולדתה ה-118 של מייביס, מזמין הרוזן הרומני את המפלצות המפורסמות בעולם. פרנקנשטיין וזוגתו, מורי המומיה, איש הזאב ומשפחתו מרובת הזאבים השובבים, ביגפוט וכל מפלצת אחרת שאתם רק יכולים לדמיין. כשמלון מגיע בטעות מטייל אמריקאי טיפוסי בשם ג'ונתן, דרקולה עושה הכל כדי להגן על ביתו מפניו, ומהרגע הראשון ברור לנו שזה לא יקרה. סרט הוליוודי, לא? הסרט שופע בכוכבים גדולים כמו אדם סנדלר, קווין ג'יימס, סטיב בושמי, סלינה גומז ואפילו אנדי סומברג. הוא משעשע מאוד וכתוב מצוין. התסריטאים לא פחדו לכתוב כאן דמויות שיודעות לצחוק על עצמן ולעולם בהן הן חיות. והתוצאה? סרט אנימציה מרענן, שלא פלא שבשבוע הראשון ליציאתו, מהווה הצלחה גדולה מאוד בקופות. הבימאי גנדי טרטקובסקי, שיש לו קהל מעריצים עצום, וביים בין היתר את סמוראי ג'ק והמעבדה של דקסטר, עושה כאן עבודה מצוינת. אנחנו כבר מריחים כאן איזושהי אופציה לסרט המשך. למרות שטכנית מדובר כאן בסרט אנימציה לכל המשפחה, ונעשה לו גם גרסה מדובבת בתלת מימד, הוא מכיל לא מעט הומור שחור, ואין ספק שמדובר כאן בסרט שגם מבוגרים ייהנו ממנו מאוד. ציון שלנו למפלצת של מלון, 1.5 שעה של כיף טהור.